והיו עיניך רואות את מוריך, זה פסוק מאוד מפורסם. הרבה פעמים זה, תולים את זה, כותבים את זה מתחת לתמונות של צדיקים. והפירוש הפשוט, שטוב לראות את המורה, טוב לראות את צדיק. מה אומר הפסוק המלא? ונתן לכם אדוני לחם צר ומים לחץ, ולא יכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. מה כתוב שם בעצם? ולא יכנף עוד מוריך. הנבואה שם אומרת, זה, קודם כל זה נבואת עידוד. נבואות ישעיהו יש מעודדות, יש פחות. יש נבואות תוכחה ויש נבואות נחמה. אומר, המורה, הנביא, המורה, שם זה ממש מוריך. אומר, הכמיהה שלנו זה לפגוש אותו. זה כל כך אחרת שפוגשים את המורה ולא רק את הדברים שלו מפעם. אז הנביא אומר, נבואה של עידוד, ולא ייכנף עוד מוריך, לא ייכנף, הקנאי שהוא לא יסתתר עוד. שם הפרשנות של הפועל ייכנף, הוא לא יסתיר את עצמו בכנפה, כמו בכנף הבגד. אומר, יעבור הזמן שהוא היה, ולא ייכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות עוד מוריך, זה לא ציווי כמו שהפירוש הרגיל, יתאפשר לך לראות אותו. כי בכל לפני זה היה מצב של הסתרה, אומר, ועכשיו, ולא ייכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. אז פתאום זה הפסוק השלם לגמרי מסתדר עם כל מה שנאמר פה. הוא אומר, זה עידן חדש, ולא ייכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. עכשיו תשאלו, מה עם הלחם צר ומה עם לחץ? איך הייתה החוויה? קרקוע. אז ועכשיו אני רציתי לדלג על זה, לא לדבר בזה בכלל, אבל זה בעצם ההמשך הסודי של השיעור של שבוע שעבר. זאת אומרת ששם הפרשנים אומרים, ונתן לכם אדוני מים, לחם צר ומים לחץ, זה נבואה אופטימית. זה בביטוי הרגיל, לחם צר ומים לחץ זה משהו לא נעים. אבל בהקשר הרגיל, אתה תגלה שמתאפשר לך להסתפק בדברים בסיסיים. אני לא אומר מינימום, דווקא אומר בסיס. לחם ומים, לא תצטרך תגירו את זה. וזה, ככל שתהיה יותר פשוט, שלחם צר ומים לחץ, זה בעצם, זה הצופן שמאפשר לך ולא ייכנף עוד מוריך. זאת אומרת, כמה שאתה יותר עסוק בלספק את עצמך על ידי טעמים ותאוות, אין לך אפשרות לפגוש את המורה. עכשיו, לולי השיעור הזה על הלחם וכל מה שדיברנו היום, מה הייתי מבין בפסוק הזה של ישעיהו, ונתן לכם אדוני לחם צר ומים לחץ, ולא ייכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. כדאי להפסיק בשיא. חברים יקרים, תודה על היותכם, לילה טוב.